אוקיי, שלום, קודם רק תגיד את השם שלך ומאיפה באת ומתי נולדת. השם שלי זה ניסן משה בן חנה גיטל, that's my mother, אמא שלי, ואני באתי, אני באתי עכשיו בזמן האחרון מאיפה, מאמריקה, אבל אני נולדתי ברומניה, וזה היה כפר קטן, איפה שאנחנו היינו יהודים לבד, אנחנו משפחה. אחר כך עברנו לגור לכפר יותר גדול, שם היו 30 משפחות יהודים, בית כנסת יפה והכל, כל הדברים האלה. וזה היה אחר כך, בשנת 39, עשו הרומנים, עשו עסק עם הגרמנים, נהיו שותפים של הגרמנים. ואז לקחו, יצא החוק לקחת את כל היהודים מהכפרים ולהביא אותם לעיר הגדולה. העיר הגדולה הייתה, קראו לה ערד, על ידינו. אנחנו, אגיד לך בקיצור, היה לנו חנות ענקית, בניין גדול מאוד, שאבא רק הפסיק לשלם את זה. 7 שנים היינו שם, והוא שילם את הכל. זה היה, איך אני אגיד, כמו רחוב שלם, הבניין. ובאו, לאבא היה מזל מיוחד, שהוא נסע מערד לאיפה שגרנו, לכפר קראו גורהונץ. ובדרך הוא שיתף את הגוי שישב על ידו עם האוכל. והגוי הזה התחיל לספר לאבא שבעוד 3 שבועות ייקחו את כל היהודים מהכפרים ולהביא אותם לעיר הגדולה. רק עם מזוודה אחת. בא הביתה, הלך וסיפר לכל היהודים בעיר. אף אחד לא האמין לו. כל אחד אמר, אתה באת אתמול לגור פה ואתה אומר לנו מה לעשות? אבא אמר, אני לא אומר לאף אחד מה לעשות. אני אשתדל למכור את המקום שלי, והגוי הזה שאמר לי, הוא הראה שהוא עורך דין, והוא הראה לי את כל הדברים. לא האמינו לו, בדיוק אחרי 3 שבועות לקחו את כל היהודים והביאו אותם לערד. לרוב גם התביישו להסתכל לאבא בפנים, שלא האמינו לו. אנחנו הגענו, לאבא היה קצת כסף והכל בשביל שהוא מכר בשביל אולי 0.25% ממה שזה היה שווה. ובכל זאת היה לו קילו גולד, קילו זהב. והיינו בעיר בערד, קנינו מסעדה מקרוב שלנו, שם בעיר היה לנו קרוב, היה לאמא שלי אח שגר בעיר הזאת, הוא הזמין אותנו לשם. אז הוא קנה את המסעדה מהאבא של אשתו, והמסעדה עבדה 5 ימים, אחרי 5 הוציאו חוק חדש שליהודים אסור להשתמש ברכבות, אסור לנסוע. זאת אומרת, כל הקונים של החנות, של המסעדה, היו אלה שבאו למכור סחורות וכל מיני דברים, ככה שנגמר. אחר כך לקחו את אבא לשנתיים לעבודה מיוחדת, והוא סידר את עצמו שהוא יכול לבוא הבית אחרי 2 שנים. לאן לקחו אותו? מה? לאן לקחו אותו? לקחו אותו לעיר אחרת באותו סביב, לא באותו מקום, קצת יותר רחוק, איזה 300 קילומטר מאיפה שגרנו, והם בנו שם רכבת. את איך אומרים להם? את הברזלים האלה ששמים מתחת לרכבת. והוא בא הביתה, אבל אנחנו, מה אנחנו אכלנו? היה שוק פשפשים כל יום שישי, ומהמסעדה היינו מוציאים כלים וכל מיני דברים ומוכרים אותם בשוק הפשפשים, ככה שתודה לאל, אנחנו לא מת, לא,
היה לנו מה לאכול. זה היה ב-39. אני הייתי כבר בן 8, אני נולדתי ב-31, וב-40 כבר התחילו הנאצים, היה בדיוק איפה שאנחנו גרנו, ממולנו, שהרחובות לא היו רחבים מדי, היה איפה שהנאצים לקחו את המקום הזה, זה היה קודם מקום בשביל הכנסייה ההונגרית, היו להם שם בחורות שהיו, איך אומרים להם, הם עבדו שם בכנסייה, והם לקחו את הבניין הזה, והאסס היה שם. כבר באותו זמן, זה היה 40-41, אנחנו היינו יוצאים כל לילה לרכבת, לתחנת הרכבת, והיינו מסתכלים ורואים, אם ראינו גוי אחד שלא יודע לאן ללכת, היינו שואלים אותו, יהודתו, יהודתו. וככה, אלו היו יהודים מפולניה, כבר ברחו משם ודרך הונגריה ובאו לרומניה. והיינו מביאים אותם הביתה, נותנים להם לאכול, נותנים להם, היה לנו חדר מיוחד בשבילהם. הם סיפרו, הם לא רצו לספר בהתחלה מה שקרה. הם אמרו שהיהודים בהונגריה לא האמינו להם כלום. אז האמא שלי, זכמין, הייתה בכתה לה, ואמרה, תספר לנו, אנחנו רוצים לדעת מה קרה. So, כמעט שאחרי שהוא הלך לישון, היהודי שמצאנו, אחרי איזה חצי שעה או שלושת רבעי שעה, הוא התעורר בצעקות ובוכה, הוא ראה מחדש הכל מה שקרה, איך שהרגו את המשפחה שלו ואת הרע וכל הדברים האלה, אז הוא התחיל לספר לנו. עכשיו, תארו לעצמכם, חצי לילה הייתי ער, שמענו את הסיפורים האלה, אחר כך בבוקר כשיצאתי, ראיתי את האסס שם לפני הדלת שלנו, הולכים ימינה ושמאלה. והיה פחד גדול מאוד. אנחנו ידענו בדיוק מה שקורה, וידענו את כל הדברים האלה, וגרנו שם. אחר כך, זה היה כמעט כל יום אותו דבר. ששלחנו ומצאנו המון שבאו ושמרנו עליהם, נתנו להם לאכול וכל הדברים האלה. וכבר אבא היה בבית, אז אנחנו השתדלנו ללכת, מה קרה כשהיטלר הרגיש שהוא מפסיד את המלחמה, הוא נתן את כל טרנסילבניה להונגרים. אז את היהודים מהונגריה כבר לקחו והרגו את כולם. אצלנו עוד לא לקחו אף יהודי לאושוויץ או למקומות האלה. הם באו ובאותו זמן ש... זה היה ב-23 לאוגוסט או ספטמבר, אני כבר לא זוכר בדיוק, היה אחרי ש... הרוסים כבר היו כמעט בברלין. אז הם באו ונתנו את כל הטרנסילבניה להונגרים, היטלר. ברדיו שמענו את זה, ולמחרת בבוקר אבא החליט שאנחנו נוסעים מפה, בורחים. היו בעיר, היו בערך 12,000 יהודים בערד. ו... 6,000 ברחו גם כן כמונו. נכנסנו עמוק לרומניה וחיכינו לצבא הרוסי להיכנס. לא היו יריות, לא היה מלחמה בכלל. הרומנים עברו מצד הגרמנים לצד הרוסים, שלא יהיה מלחמה בתוך רומניה. הם פחדו. אז
אנחנו היינו בפטרושיין, that's a place in Romania, וחכים, היינו שם, אני חושב, איזה חודשיים. אחר כך הם נכנסו שבוע ימים לפני ראש שנה, נכנסו ההונגרים לערד, ויומיים אחר כך היהודים היו צריכים ללכת עם המגן דוד הצהוב הזה שלבשו, והיה תוכנית להכניס אותם ביום שישי בבוקר למחנה, היה מחנה מחוץ לעיר, וביום חמישי בלילה הרוסים נכנסו לערד. אנחנו ברחנו, והיינו בפטרושיין איזה חודשיים, אחר כך חזרנו, אבל מה קרה? שהרוסים נכנסו ביום חמישי בלילה, so כל היהודים נשארו שם במקום, לא נכנסו למחנה. במחנה מצאו מקלחות של גז עם עצים מספיק לשרוף את כל הגופות. So, זה עשו ההונגרים, ימח שמם. ואנחנו חזרנו לערד אחר כך, והחיים לא היו כבר כמו שהיו פעם. היינו צריכים לעבור לגור במקום אחר, והיו בעיות. ואז, היו, הקומוניסטים היו להם 6% בבחירות, ובכל זאת הם עשו את הממשלה. ויהודיה אחת בשם אנה פאוקר הייתה הראש הממשלה, והיה נורא מתחת לקומוניסטים. לא נתנו לנו ללמוד, כל הדברים האלה הפסיקו. אני ברחתי. אני בעצמי עליתי על רכבת שנסע, היו 500 ילדים יהודים שרצו לבוא לארץ, והיו 3 עליות. אבא שלי שאל אותי אם אני רוצה לנסוע לארץ, אמרתי בטח, אז הוא אמר, יש 3 עליות, איך אתה תיסע? אז שאלתי איזה עליות. עלייה ראשונה דרך צרפת, שנייה דרך קפריסין, השלישית להולנד. אמרתי, אני אסע להולנד. לי לא היו שום נערות, שום דבר, לא היה לי פרוטקציה מספיק. עליתי על הרכבת, הבאתי אוכל לרכבת, בשביל שהילדים היו בפוקרס חודשיים, ולא אכלו שום דבר חוץ ממליגה, בבוקר, בצהריים ובערב. לא היה מה לאכול. בן כמה היית? מה? בן כמה היית? בן כמה אני הייתי. אני כבר הייתי בן 14, 14 וחצי, 15 הגעתי. אז ברחתי, נכנסתי ברכבת ונסעתי איתם. בפראג נתנו לי נערות. והייתי שטאטלוס. אז הגעתי להולנד. בהולנד הייתי עד 48, וב-48 התגייסתי לצהל. ונסענו, הביאו אותנו לצרפת, שם בכפר אחד, בבוארון קראו לה כפר, שהגויים שם, הצרפתים, הצילו ישיבה שלמה מהנאצים. ואנחנו עשינו אימונים שם, הפלמחניקים היו מהארץ, באו לתת לנו אימונים. הם לא דיברו רק עברית. אני במקרה כן דיברתי עברית, כבר אז, שלמדתי הכל לבד. ואני תרגמתי, אנחנו היינו, לא זוכר בדיוק, 15 חבר'ה או כמה כזה, ככה, וכל אחד היה ממקום אחר. אני דיברתי רוסית, דיברתי צרפתית, דיברתי יידיש, הונגרית, רומנית, ואני תרגמתי מעברית לכל השפות האלה, את הפקודות ואת כל הדברים, מה שצריך לעשות. הגענו אחרי שבועיים, לקחו אותנו למרסיי, ושם חיכינו לעלייה, לאונייה שתיקח אותנו. האונייה באה אחרי חודשיים, היינו במרסיי, לא עשינו שום דבר שם. הגענו לארץ ב-12 ביולי 1948, ואני התגייסתי באותו יום. הצרפתים רצו להחזיק אותי, בשביל שמשהו לא היה בסדר עם האב, עם הראש שלי. אז אמרתי, מה, אני הולך למלחמה, אני לא צריך ניתוחים. אז נסעתי.
הגעתי לארץ יום אחרי היום הולדת שלי, זה ב-11 ו-12. ובאותו יום התגייסתי, המספר שלי זה 76461, מספר הצבא. וגם בצבא עשיתי אותו דבר, תרגמתי מעברית לכל השפות שידעתי, ושם אותי, הייתי בכמה מקומות. הקדוש ברוך הוא שמר עליי, כל האונייה שלי הלכה ללטרון, מעט מאוד חזרו בחיים. אני לא הייתי, אותי לא לקחו. אני הייתי קשר של המגד בחטיבה 7, חיל שריון. לא הייתה מלחמה, אז היינו בתמרון, תמרונים גדולים. איך למדת צרפתית, עברית ורוסית? צרפתית למדתי מאחותי, שהיא למדה בבית ספר והיא למדה בכל רם בבית, ואני שמעתי את זה וידעתי יותר טוב ממנה. עברית למדתי לבד, עברית ומה עוד, כל השפות האחרות, אנחנו רומנית והונגרית למדנו ברחוב, יידיש דיברנו בבית, ואני למדתי הרבה תנ"ך, וזה לימד אותי עברית. רוסית? רוסית היו החיילים הרוסים אצלנו בבית, שנתיים, ולא הייתה לנו ברירה, רק ללמוד את השפה, ולמדתי מהר. אני אגיד לך, אני לא מתגאה בזה. הקדוש ברוך הוא נתן לי את הכוח ואת האפשרות ללמוד, ואני למדתי, וידעתי רוסית כמו רוסי. כשאני באתי לצרפת, הייתי בצרפת איזה שנה? כבר לא זוכר. אחרי המלחמה כמובן. הייתי בצרפת, אז האשימו אותי שאני, יש לי אקסנט של ליון במרכז צרפת. אני דיברתי קצת, לא היה לי שום אקסנט מיוחד. ככה זה היה, שאני למדתי את השפות האלה בקלות מאוד, ולא הייתה לי בעיה. אוקיי. ומה קרה בחדר עם הרב? הוא לקח אותי, השיב אותי על ידו. כל פעם כשבא איזה גבאי או איזה עשיר שנתן כסף לחדר, הוא אמר לי להגיד מה שלמדנו. אני הייתי, כמו שאומרים, את הפה של החדר. היו 40 תלמידים, אני לא הייתי לבד, היה עוד אחד שידע הכל. ואז פתאום הוא הרביץ לי, הוא הרביץ לי כל הזמן. כשמישהו שיחק בצד השני של העולם, הוא הרביץ לי. כשלהם הוא לא הרביץ, כשההורים שלהם היו עשירים, נתנו לו כסף, אז שלא ירביץ. אבא שלי אמר לי, צריכים להרביץ, צריכים להרביץ. ואז הוא זרק אותי מהחדר. והלכתי לישיבה למחרת, אבא לקח אותי לישיבה, והם בחנו אותי ואמרו, שער פה כבר. ונשארתי ולמדתי אצל צ'קרו. קראנו לו אז צ'קרו. אחר כך הוא נהיה הרב בערד, כשהרב השני נפטר. אני... איך שהכרת את אשתך והתחתנת והקמת משפחה? כל הדברים האלה. אני באתי לארץ ב-48. אמנם, אם אתה הולך לצהל לבדוק את שמי, אין להם שום דבר, לא כתוב. אני ועוד חבר אחד שלי, שלמדנו ביחד בישיבה, אחר כך היינו ברכבת להולנד, לי לא היו ניירות וגם לו לא היו ניירות. השם שלו היה יעקב כץ. הוא היה מברושו, זה איזה 300 קילומטר מהערד. ופתאום אני רואה אותו ברכבת יחד עם החברה שלנו. אנחנו הגענו להולנד והתגייסנו שנינו לצהל. ובאנו לארץ ב-48, הגענו לארץ עם אונייה ב-12 ביולי 48. אותו שלחו לאיזה מחנה צבאי אחר, אותי למקום אחר. נפרדנו.
פתאום הוא הגיע אליי ואמר לי ככה, שנשלח הביתה להורים שלנו, שישלחו לנו תעודות לידה לא נכונים. תעודת לידה שאנחנו נולדנו ב-32, לא ב-31. ועם זה ישחררו אותנו מהצבא ונלך ללמוד הלאה. אני רציתי את זה, והוא גם רצה. אנחנו שחררו אותנו מצהל, הבאנו את הנערות, שחררו אותנו מצהל, אותי שלחו לכבר הנוער הדתי, והוא הכניס אותו למקווה ישראל. אחרי שנה נדמה לי, אני החלטתי, היה לנו חופש גדול, חופש הגדול בקיץ, אני החלטתי ללכת למחנות עולים, לראות עם ההורים שלי, שהם היו צריכים כבר לבוא גם כן. הלכתי ממקום למקום, פרדס חנה וכל מיני מקומות, כל מחנות עולים ענקיים, הם לא היו. עד שהגעתי לחדרה, ובחדרה קניתי מעריב, ועליתי על האוטובוס לנסוע לתל אביב. התוכנית שלי הייתה להיות בשבת במקווה ישראל, אצל החבר שלי הכי טוב. פתאום אני רואה בעיתון, בצד ימין, יעקב כץ נדרס למות. הוא יצא ממקווה, הייתה שם איזה מכונה, והוא עבר ולא הסתכל, והגיע ג'יפ צבאי והרג אותו. אני כמעט שהשתגעתי. התחלתי לצעוק לנהג שיעצור, ירדתי מהאוטובוס וירדתי בצד הכביש, אני זוכר כמו היום, בצד הכביש הימיני, שמה, ובכיתי, ישבתי שמה, לא היה אכפת לי מכלום. פתאום, אני לא יודע איך ומה, אני התעוררתי במיטה שלי בכפר הנוער הדתי, למחרת. ואיך הגעתי לשמה? אם אתם לא יודעים, אני גם לא יודע. אני לא יודע. עד היום הזה אני לא יכול אפילו לחשוב על זה. הייתי בכפר הנוער הדתי, נדמה לי עוד איזה חצי שנה. הייתי בכפר הנוער, למדתי איך לשמור על הפרות. היינו ברפת. ומנהל המקום שהיה אזרח מבחוץ אמר שכבר 30 שנה לא הלך לחופש, עכשיו הוא רוצה ללכת לשלושה חודשים לחופש, ועכשיו יש לו מישהו להשאיר שיהיה מנהל הרפת, והשאיר אותי. אני התחלתי לנהל את הרפת מאז שלושה חודשים. אז אני מצטער בשביל דבר אחד, אני לא למדתי אף פעם את המטע ועצים ואיך לעשות, אבל את הרפת למדתי. אז הייתי, אחר כך יצאתי וקיבלתי עבודה, החבר שלי, ראיתי שהוא עובד במעליות, אז גם אני עבדתי במעליות, ותיקנתי מעליות. היום הראשון של העבודה במעליות היה בחיפה, יש איפה שוהם, אני לא זוכר את שם הרחוב, תנובה ושוהם היו, המשרדים היו אחד מול השני למטה, והיו להם המשרדים גם למעלה בבניין, אבל שם למטה היה מעלית אחת שהייתה עשויה בשוויצריה, והחבר שלי, איך קראו לו? עמי שוורץ, הוא היה המכונאי, והוא עבד על המנעול, המנעול זה חשמלי וגם מקניק, והוא לא הצליח. בשבע בבוקר התחיל לעבוד על זה, וכבר היה 12, כל פעם כשהיה שם את זה ביחד, היה נופל. אז אני אמרתי לו, עמי תלך לאכול משהו, תעשן סיגריה, תראה, תנוח קצת, הוא כבר הזיע. אז הוא יצא, אני אמרתי לעצמי, אני אסתכל על זה, נראה, לא לקח לי יותר מכמה רגעים ותיקנתי את זה, ושמתי את זה. אז כשהוא חזר, הוא שואל אותי, מוישה,
תגיד לי את האמת, כמה שנים אתה עובד במעליות? אמרתי לו, שלוש שעות, או חמש. תודה לאל, הקדוש ברוך הוא שמר עליי כל הזמן, כל הדרך. קיבלתי גם, כשהייתי בן תשע, קיבלתי ברכה מאבי שנצר רבה, הוא בא אלינו לערד, אני זוכר כמו היום, שם המון אנשים, אבא לקח אותי אליו, שייתן לי ברכה. שאל אותי הרבה, מה אני רוצה לעשות? אמרתי לו, אני רוצה להיות תלמיד חכם. אז הוא בירך אותי, כל העולם שם מסביב צחקו ממני, אני בכיתי. וזה עוזר לי, אני חושב, כל החיים. ואיך פגשת את אשתך והקמת משפחה? המשפחה שלי, אני, כמו שאני אומר, אנחנו נסענו הרבה, הייתי באמריקה, הייתי בכל מיני מקומות, גרתי בהולנד בהתחלה, אחר כך גרתי בבלגיה שנתיים וחצי, אצל דוד אחד, אחרי שעזבתי, אני עזבתי את הארץ ב-46, ב-56, עזבתי את הארץ ונסעתי לצרפת, לפריז. היה לי עסק עם שגל, מרק שגל, אני הייתי בצבא וקיבלתי חופש 14 יום ואחרי תמרון אחד ארוך, אני נסע, אבא עבד אז במלון אחד בחיפה, אז אני באתי לשם וחיפשתי עבודה, אז נתנו לי עבודה לתלות את התמונות של שגל, שזה היה כשפתחו את המקום בחיפה בשביל תמונות של שגל, את כל העסק שם. אז אנחנו עבדנו איזה שלושה או ארבע חבר'ה, וגמרנו חדר משבע, תשע בבוקר גמרנו חדר אחד. אז אמרתי להם, חבר'ה, לחדר הזה אין שום טעם. אתה יודע יותר טוב, תעשה אתה. אמרתי, אני אעשה. אז הלכתי, קודם הוצאתי את כל התמונות שהיו לנו. היו לנו ארגזים מכל העולם. מצרפת ומאנגליה ומאמריקה ומרוסיה אפילו. ואת כל התמונות שלו. הוא עמד לי בדרך, יהודי אחד נמוך עם זקן לבן, כל הזמן היה בדרך. ואני כל הזמן צעקתי איתו שיצא מהדרך. אני סחבתי את התמונות הגדולות. ב-12 בערך גמרתי את החדר ההוא, והוא בא אליי, נתן לי נשיקה על המצח, ואמר לי, אני לא, ביידיש, אני לא הייתי יכול לעשות את זה יותר טוב. אז שאלתי אותו, מי אתה? הוא אמר, שגל. אתה פגשת את שגל? מה? אתה פגשת את שגל? שגל, כן. הוא בא, אז נהיינו ידידים די טובים, הוא רצה לאמץ אותי. אמר לי שאני אבוא מיד איתו, הוא ישלם בדת. אני לא יכולתי, אני אמרתי, אני בצבא, אני לא נוסע עכשיו. אחר כך כשגמרתי את הצבא, קיבלתי את העבודה, אז נשארתי ולמדתי את המעליות. אז כשכבר לא הייתה לי עבודה, ולא היה מה לעשות פה, אז אני נסעתי לצרפת. והייתי בפריז, והם לא היו, אף אחד לא היה בבית מהמשפחה של שגל. אז אמרתי, זה כנראה סימן של הקדוש ברוך הוא, לא רוצה שאני אגור בצרפת, וגמרנו. והלכתי לאנטוורפן, באנטוורפן היה לי דוד, בלז, וקרתי שם שנתיים, ועבדתי ביעלומים. לא מכרתי אף אחד ולא עשיתי שום דבר, לא הרווחתי פרוטה. שאז היו ימים נורא נורא קשים ביעלומים. ומשם אבא שלי אמר לי, הוא היה כבר באמריקה עם כל המשפחה, שאני אבוא לאמריקה. אז נסעתי לאמריקה. הייתי באמריקה מאז, אני כבר לא זוכר, זה היה ב-59, 56, 59.
והייתי באמריקה עד עכשיו, עד לא מזמן. עד לפני 5 שנים באתי בחזרה לארץ. באתי לעזור לבת שלי. יש לי בת שנמצא, יש לי שתי בנות, אחת פה ואחת באמריקה, בפלורידה היא גרה, בבית שלנו. ואני השארתי הכל ובאתי לפה. איך הכרת את אשתך? מה? איך הכרת את אשתך? היא הייתה בישראל, באמריקה, כשגרנו בבורה פארק. ואנחנו גרנו למעלה והיא גרה למטה עם האמא שלה. הם באו. והכרנו, ואחר כך התחתנו. והיא נפטרה, היה לה קנסר באמריקה. והיו לנו שתי בנות, ובת אחת פה, ובת אחת עוד באמריקה. ואשתי הייתה בסדר, תודה לאל, היא שמרה על כשרות ועל כל הדברים האלה, שראיתי הרבה מאוד מהחבר'ה שלי שלא עשו את זה. תודה לאל, שהוא שמר עליי. זהו. זהו. כל הסיפור.